רבותיי, זה הפלגה של משפחת אדרי, אתם רואים? אני המומחית, הטבחית הראשית. אני מקבלת משהו תאילנדי כמובן. אני המומחית הבצק. ענת על העבודת יד שלה, יא סלאם. ענת, תסתכלי אליי, איך זה לעבוד קשה במומנה. את מקבלת משל תאילנדי, משהו תוצרת הארץ. מה את אומרת? את יכולה להכין לי וודקה עם רדבול, אני אודה לך. ואם תשימי לי גם קרח, אני אודה לך יותר. ממה תקבלת משל? ואבא מביא לי מחר מישהו. מה זה חתיך, עושה לי משל, אל תתעלו. תעשו לי וודקה עם רדבול, שימי קרח. בואו נראה איך מכינה כרמית את המופלטה שלנו. זה מופלטה מיוחדת. מופלטה מיוחדת במינה. כן, מה המתכון? מה המתכון? מלח, רגע. מה המתכון? ספרי לנו את המתכון של המופלטה. מלח, סוכר ומים פושרים. מירי, תפני לי בבקשה. שרית. אמן. אמן, לבריאות. תרים את הכל. אמן, משמע מה שעשה חיים, תגידי לחיים. לחיים. ככה את עושה לבעלך ככה? מבצק? את מאבדת אותו? מאבדת אותה, אני לשה חשה. לשה חשה? זה גם טוב לשה חשה. מה אתה רוצה אבא? יוסי! אמא קטנה יכולה מפלטה? יוסי! טל, בואי את. תביא לה לשתות, בכלל, תביא לה לשתות גם הקטן. אמא אפשר לאכול. לכי תביא. וואלה מתכון, עבודת יד, לסובב, ווואלה מופלטה. למה את מפריעה? למה? תראי איך היא לשה, וללוש, לעבוד טוב. להוסיף מים וראשים, אחד. עבודת וואלה מופלטה. תדברי, מה את עושה? אחרי זה אלה תרביץ לי. אוי ואבוי. קל
על המימונה. וואה, מסרית להתחיל לרקוד ותעבוד. אמא שלך עכשיו מצלמת וידאו, מצלמת את המימונה של משפחת אדרי. לא צריכה לרוץ. וקרמית המכינה פה את הבצק של המפלטה המסכנה, איך היא עובדת, איך היא מאבדת אותו טוב טוב, לאט, בעדינות, בעיסוי כזה, בסיבוב בידה, בענה. נתי, זהו? זהו, מספיק, הצילום נגמר, המופלטה מוכנה, סלמת.